We'll be right back.
לכם? ג'קי, איפה? סול. תדבר. כן, אני רוצה להגיד שהלהקות מאוד מעולות, הרבה יותר ממה שציפיתי, למען האמת. נכון. השמות של הלהקות מאוד מסובכות. מסובכים. אבל אני למדתי שאין קשר בין שם הלהקה לתוכן, לכל קול. מצדי שיקראו ללהקה מירי רגב, אין שום בעיה. או יובל הראל. שרון, את רוצה להוסיף משהו? מאוד נהנית, אבל נראה לי שכאילו לא היה ירדו לי הסטנדרט, לא יודע, אני לא יודע. אין דולף, הוא היה דולף. יכול להיות שירדו לי הסטנדרט, לא, אבל הכל נורא מעולה, הכל טוב, לא? אני אסביר לך מה העניין. כמו שהלהקות האלה צעירות, גם אנחנו צעירים בשיפוט. עכשיו, ככל השאר הזה, אנחנו מתחיל להבין את האפיל של לשפוט תחרויות מסוג זה. כאילו לשבת פה, לשתות מלא בירות, וויסקי בחינם, ולהעביר ביקורת, זה הדבר הכי קל בעולם. פתאום אני מבין את ה... זה קל מאוד, זה קל מאוד. קל מאוד. קל מאוד. עבודה קלה. רגע. מה שאני מנסה להגיד זה, אני מבין את האפיל של כל הדושבג, מכוכב נולד, ומדבוס, ומכוסומו, ומים כסף לבוא ולהעביר ביקורת. אבל מה ההבדל? ההבדל הוא ששם משלמים להם מלא כסף כדי להעמיד פנים שמה שהם שומעים זה טוב וזה חרה, ופה זה לא הקייס. אז הקייס הוא שפה לא משלמים כסף, אבל מה שנשמע עדיין סבבה, ובגלל זה זה קל. אז בוא נמשיך באופן. בדיוק. אמרתם את זה. אילון, דיברת מאוד יפה. אילון הולך להשתין. רציתי להזכיר ללהקות שחילוף הוא מקנה נקודות, לא לשקוט על השמרים אלא לעשות חילוף אינטנסיבי וקונטיניואטיבי. וכן, שרון מזכירה לי להזכיר לכם שגם ההצבעה קשורה בהזמנת בירות, כדאי מאוד להזמין בירות. לא? כן, טוב, תסביר את זה, טוב. ואל תשכחו שכל שלכם חשוב, אז תזמינו בירה ותצביעו ללהקה שלכם. לא מספיק, רגע, הבר מדבר שלא קונים מספיק בירות. אנחנו נברר או משקאות אלכוהולים אחרים, שלא חייב להיות בירה. כמו שאתה קונה, אתה אומר, אני מצביע ללהקה כך וכך. בית הלל שנדריתי. אוקיי. כן, כאילו, אנחנו לא בערב שוקו ושקיות הפתעה. מדובר ברוק אנד רול ודרוש לזה אלכוהול. איך קורה ללהקה הבאה? אם אפשר למסור לי, בבקשה? דאבל ג'קל? זה רימוך המפיק הגאון של הכוכב מת הזעזועון. רימוך, תן את זה מללהקה. יש כאן רמה גבוהה מאוד, אני בטוח שקשה לכם, אנחנו נתנו לכם כאן קריטריונים ויש כאן שופטים רציניים שעברו הרבה בחיים, הרבה רוקנרול, הרבה הרכבים עם הרבה מוזיקאים, עם הרבה ניסיונות, ולפני שהם מתים אנחנו פה ניתן להם ככה הזדמנות טובה לראות את הדור הצעיר פה בועט ולראות מה בישלתם לו בזמן שהם לא ראו טלוויזיה. אוקיי.